走走שבוע נקרא עניין המרגלים. אומרים להיזהר בשבועות האלה ממחלוקת. שבועות של היו סיפורים לא נעימים בעם ישראל. הפרשה של השבוע משפיעה. ולכן כדאי להרבות אהבה, אחווה, שלום ורעות. והאנשים אשר עלו עמו אמרו לא נוכל לעלות. זה המרגלים שהם חזרו מלרגל את הארץ. מה אמרו? לא נוכל לעלות אל העם, כי חזק הוא ממנו. ועל הפסוק הזה כתוב בגמרא בערכין דף ט"ו ככה: לכל המולה גדולה, פסוק בירמיה, ורעו דליותיו. אמר רבי חנינא בר פפא, לכל מיליהן של מרגלים, בגלל המילים הקשות שהמרגלים אמרו, נתרועעו דליותיהן של ישראל. התרועעו ענפיהם של ישראל, הכוונה החוזקן של ישראל. אדם שמחזיק בענף, זה כאילו מחזיק בחוזקו. דאמר רב חנינא בר פפא, דבר גדול דיברו המרגלים באותה שעה, כי חזק הוא ממנו. אל תקרי ממנו, אלא ממנו. כביכול שאפילו בעל הבית, הקדוש ברוך הוא, אינו יכול להוציא כליו משער. הרי המרגלים פה דיברו דיבורים קשים מאוד. כי חזק הוא ממנו. באו המרגלים ואומרים, היינו שם, ראינו שם ענקים, נפילים, אנשים אימתניים מאוד, ונראה לנו כי חזק הוא ממנו. מה זה ממנו? שאפילו הקדוש ברוך הוא כביכול כאן אמור להיתקע. אי אפשר להבין פירוש פשוט בדבר הזה. הרי מדובר פה באנשים מרגלים שראו ניסי מצרים, ראו מה הקדוש ברוך הוא עשה למצרים, 10 מכות, ראו כל כל הניסים הנפלאות שהשם ברך עשה. מה זה להגיד הוא לא יכול? אתה יכול להגיד לא יהיה לנו זכות, לא מגיע לנו, אבל להגיד לא יכול? זה כמו למשל דוגמה, בן אדם יש לו בעיות בפרנסה, אז זה אני יכול לשמוע בן אדם שאומר, תשמע, אני אין לי זכות שהשם יענה לי, אין לי זכות שתהיה לי פרנסה, אני יש לי כאלה חטאים ועוונות. אתה אומר לו תתפלל, תפתח בשם, לא, אני אין לי זכויות ואין לי זה ולא מגיע לי. טוב, עוד אפשר לשמוע דבר כזה. אבל אם יבוא בן אדם ויגיד לך, תשמע, אתה יודע, הבעיה שלי בפרנסה מאוד קשה, נראה לי שאפילו הקדוש ברוך הוא לא יכול לפתור את הבעיה הזו. זה כבר לא כפירה, זה כבר האדם הזה התבלבל לגמרי. לא יכול, אדם לא מצליח למצוא זיווג. בסדר, זה אני יכול להגיד, שהבן אדם יגיד, שמע, לא מגיע לי, קשה לי לפתוח בשם, מי אני שאני אפתח בשם, אני עם כאלה מעשים רעים, אני ככה ואני ככה ואני ככה, אני לא בכלל, בסדר, זה שגיאה גדולה, כן, זה טעות גדולה, אבל להגיד, עוד אפשר להבין בן אדם כזה. אבל אם בן אדם יבוא ויאמר, אתה יודע, אני נראה לי שאפילו הקדוש ברוך הוא לא ימצא לי שידוך, לא יצליח למצוא לי שידוך. זה כבר אתה התבלבלת לגמרי. איך כאן המרגלים באים כאן בסוג טענה, שאפילו הקדוש ברוך הוא כאן לא יוכל לפתור את הבעיה, להכניס אותנו לארץ ישראל? זה כבר לא, זה... זה מה שקורה בכל כעס. תשכח טוב. אבל תגיד שהוא לא יכול, אתה זוכר אותו. כשאתה אומר הוא לא יכול, אז אתה לא שוכח אותו, אתה כן זוכר אותו. רק אתה אומר הוא לא יכול. אז זה. וראית שהוא יכול. ראית מה עשה למצרים, ראית מה עשה פה, מה עשה. לא, זה מצאת אחר, זאת אומרת. בכל אופן, הגלום מעט חזק ממנו. זה מעט חזק, יותר חזק מאיתנו, כן. אבל בכל אופן, יש זוהר הקדוש, שהוא אומר שהמרגלים, הם רצו לעכב את עם ישראל במדבר כדי להמשיך נשיאות. מצד הגאווה שלהם, רצו להמשיך נשיאות, לא אכפת להם שעם ישראל ייתקע במדבר, העיקר שימשיכו נשיאות. טוב,
בסדר. הייתה להם נגיעה של גאווה, הגאווה הביאה אותם מידי כפירה, אבל איך הם חשבו שעם ישראל יקנה את זה, ואיך עם ישראל קנה את ההיגיון הטיפשי הזה? הרי עם ישראל לא היה לו נגיעה של נשיאות. לנשיאים היה נגיעה של, למרגלים היה נגיעה של נשיאות. לעם ישראל הרי לא הייתה נגיעה של נשיאות. אז איך עם ישראל קיבל את זה? ויבכו, עם ישראל בכה בלילה ההוא. איך ייתכן דבר כזה? שאדם יבוא ויפול לכזו שטות, שגם הקדוש ברוך הוא לא יכול, תגיד, אני אין לי זכות, אני לא מגיע לי, אני לא מסוגל לפתוח בשם, לא מסוגל, לא יכול להתפלל, אין לי מילים, אני, מי אני שאני אתפלל? אבל לבוא ולומר שפה הכל תקוע, גם הקדוש ברוך הוא יכול לפתור לי את הבעיה, איזה היגיון זה? אבל תשמעו רבותיי דבר שהוא מאוד מאוד אקטואלי. לכל ההתמודדויות שלנו בחיים, יסוד הדברים זה רבי רוחם ממיר, זכר צדיק לברכה. המרגלים אמרו דבר שמאוד מאוד מפתה ומבלבל, שכל אחד מאיתנו יכול להתבלבל בו. מה הם אמרו? הם אמרו, היינו בארץ ישראל, ושם יש ענקים, נפילים, פחד אימים. מאידך, ארץ טובה ורחבה, זבת חלב ודבש, מלאה כל טוב שבעולם. הם באו ואמרו לעם ישראל, מה אתם חושבים? הקדוש ברוך הוא בחינם ייתן לנו את זה? יעשה ניסים בחינם? הקדוש ברוך הוא לא עושה ניסים בחינם. יש לקדוש ברוך הוא קריטריונים, יש לו תנאים, סעיפים, בשביל לעשות נס. הקדוש ברוך הוא מצריך אמונה, ביטחון, שאין פחד, אין מורא, ביטחון מושלם בקדוש ברוך הוא. ואז הקדוש ברוך הוא עושה את הנס. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא עושה נס כשבן אדם לא מכין כלים של אמונה. למה? כי כשאין לאדם כלים של אמונה, אז אם נעשה לו נס, הוא תולה את זה בכוחות, תולה את זה במקרים, כי האמונה שלו חלשה. אז גם כשהקדוש ברוך הוא עושה איזה נס, הוא מלביש אותו בכוח, דוחס אותו, להלביש אותו באיזה דרך טבעית. אז אדרבה, הנס הוא לא טוב בשבילו. הנס מקטרג עליו. בא מקטרג ואומר, ריבונו של עולם, עשית לו כזה נס, במקום שיתפעל, הוא מלביש אותו בטבע, תולה את זה ממש במחשבות מאוד מאוד דחוקות, העיקר להלביש אותו בדרך הטבע. סוף סוף אני ניצחתי, סוף סוף היה כוחניות פה, היה פה איזה... הנס לא יבוא לבן אדם, קחו דוגמה לשם המחשה. אדם שניצל מאיזה תאונה, מאוד מאוד מחרידה, כן? המכונית שלו נכנסה תחת המסעית, נכנסה מפה, יצאה מפה. זה נס שאין כדוגמתו. עכשיו, אם האדם הזה יש לו אמונה, מה הוא עושה? ישר. אבל אם האדם הזה אין לו אמונה, מה הוא אומר? איזה מזל היה לי, בדיוק היה איזה גבעה בכביש, המכונית התרוממה, והיה איזה משהו שהצלחתי לצאת, ומתחיל. אומרים לו, תשמע, אבל זה לא... כן, אבל... כשאין את הכלים של האמונה, גם את הנס הכי גדול הוא ילביש אותו, אדם עובר איזה ניתוח מסובך. ניתוח מאוד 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 מסובך, מאוד קשה, ש... 90% הוא לא אמור לצאת מהניתוח הזה. 95% לא. בסוף, ברוך השם, הניתוח עבר בהצלחה, יצא לחיים. אז אם יש לו אמונה, הוא אומר, משתבח שמו, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא הציל אותי, הקדוש ברוך הוא עזר, הוא עושה סעודת תודיה, משבח לשם, קבל קבלות, מזמור לתודה וכו' וכו'. אבל אם אדם הזה חלש באמונה, איפה ישב הנס? על כלי שבור. היה בדיוק איזה הזדמן לי ראש המחלקה, והזדמן לי רופא מפורסם, בדיוק בא מחוץ לארץ, ובדיוק ככה, יסביר את זה עם איזה, כן, השם עזר, אבל... כשהנס לא יושב על בן אדם מאמין, אז האדם מוריד את כל העוצמה של הנס. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא יעשה נס גם לאחד כזה. למה? כי הנס אתה מקטרג עליו. נתת לראיך הנס להתנוסס, הקדוש ברוך הוא עושה ניסים לבן אדם, על מנת לנוסס אותו, לרומם אותו, לא לרסק אותו, להפיל אותו. ולכן, כשאדם יש לו כלים של אמונה, אז הניסים באמת מרוממים אותו, מעלים אותו למעלה למעלה. אבל כשאדם הוא חלש באמונה, אז אדם הניסים מקטרגים עליו. באו המרגלים ואמרו לעם ישראל, תראו, הקדוש ברוך הוא לא יעשה לכם ניסים בחינם. מה אתם חושבים? הניסים פה יבואו על מגש של כסף? פה הקדוש ברוך הוא ידרוש הרבה אומץ, הרבה ביטחון. ואם לא תעמדו בזה, הקדוש ברוך הוא לא יכול לעזור לכם.
לא מחמת מוגבלות הכוחות שלו, לא מפני שהקדוש ברוך הוא חלילה מוגבל בכוחות, אלא כי זה הכללים שהוא קבע. יש פסוק שאומר תנו עוז לאלוקים, ויש פסוק שאומר צור ילדך תשי. עם ישראל או מחזקים את כוחו של השם יתברך או מחלישים. אנחנו יכולים לחזק או להחליש את כוחו של הקדוש ברוך הוא? מישהו יכול להחזיק? בזמן שישראל מסתכלים כלפי מעלה, היו מנצחים. ואם חס ושלום, היו נופלים. מה? אנחנו יש בכוחנו לחזק את כוחו של השם או להחליש את כוחו? חלילה. הקדוש ברוך הוא אותו כוח ואותו, לא, לא, אני השם לא שניתי. אבל מה? ככה הקדוש ברוך הוא קבע לצורך התועלת שלנו, לצורך העלייה שלנו והשלמות שלנו, שאם אנחנו מתחזקים באמונה וביטחון, נותנים עוז לאלוקים. אם חס ושלום אנחנו נחלשים, אז לא מפאת המוגבלות של כוחו יתברך, אלא מפאת שהקדוש ברוך הוא ככה חקק, שהכל תלוי בנו. הנה למשל, המרגלים יכלו להוכיח את זה לעם ישראל, הוכחה נפלאה, מנס מצרים. עם ישראל יצא ממצרים, הים לפניהם, ומצרים מאחריהם, רודפים אחריהם. עם ישראל צועק לקדוש ברוך הוא. מה אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו? מה תצעק אליי, דבר לבני ישראל? וישאו. אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, תראה, אם לא יהיה פה ביטחון מעם ישראל, אני לא עושה את הנס. אני רוצה שיהיה פה ביטחון. וכמו שאומר המדרש, נכנסו במים עד ברכיהם, עד מותניהם, עד צווארם. ואז נקרא, לחשוב בן עמינדב, קפץ למים. אמר, אין, הקדוש ברוך הוא יקרא לנו את הים. אם הקדוש ברוך הוא יבטיח בוודאי שיעשה נס, הוא לא הביא אותנו לפה בשביל להטביע אותנו בים. לא נתן 10 מכות בשביל להטביע אותו, זה לא, לא יכול להיות. ולכן נכנס באומץ למים. זאת אומרת, בואו מרגלים ואמרו לעם ישראל, תשמעו, הקדוש ברוך הוא כאן לא יעשה ניסים בחינם. הוא יטבע פה מסירות נפש של אמונה, ביטחון, בלי יראה, בלי פחד. אתם לא תעמדו בזה. בואו מרגלים ואמרו להם, אנחנו מכירים אתכם. איזה עם נרפים אתם, אתם עם חלש, אנחנו לא מהיום מכירים אתכם. אתם עם שמאוד מאוד מאוד חלש, עם שתמיד מתלונן ופה הנה בעגל פחדתם איפה משה רבנו, ואתם כל הזמן מפחדים, ניתנה ראש נשובה מצרימה ואתם מפחדים. אתם תבואו לשם, אי אפשר שלא לפחד, אי אפשר שלא לפחד, לא לרעוד ולא להיות במצב של פחד ואימה, ולכן אנחנו לא נעמוד בקטריון שחבל לנסות, אין מה לנסות. אז עכשיו זה מובן. עכשיו מובן היטב מה באו המרגלים. לא נוכל לעלות כי חזק הוא ממנו. לא הכוונה שחזק הוא ממנו, שהקדוש ברוך הוא חסר יכולת להוציא אותנו, חסר כוח מבחינת עצמותו. חס ושלום, זה לא יעלה על הדעת פשוט כזו. אלא מה שהתכוונו, חזק הוא ממנו. הכוונה, התנאים פה הם חזקים יותר, שאפילו הקדוש ברוך הוא פה לא יוכל לעשות שום דבר, מכיוון שהכל תלוי בנו, ואנחנו לא נוכל לעמוד בסעיפים שהקדוש ברוך הוא ידרוש מאיתנו, שזה אמונה וביטחון, ובמילה לא נזכה לנס. זו הייתה טענה של המרגלים. ובאמת, זה מה שהקדוש ברוך הוא תמיד מנסה את הבן אדם, וזה המלחמה שלנו תמיד. ללמוד מניסי השם שעברו לבטוח בו. היום אמרתי בחמש דקות אמונה, דבר שלקח לי הרבה זמן לחדד אותו, אבל זה באמת ההמחשה היפה והנפלאה ביותר, אני חושב, לעבודה של האדם מול כל התמודדות שלו בחיים. נתתי לזה המחשה, אמרתי למשל דוגמה. כלב בא ורוצה להתנפל על בן אדם, חורק עליו שיניים, התנפל עליו, אבל לא נושך. באיזה סיבה? לא נושך. אדם מאוד פוחד, מאוד פוחד. מחר, עוד הפעם עבר באותו מקום, בא עוד פעם אותו כלב, נושך ומאיים לנשוך. הוא יפחד או לא יפחד? יפחד. אפילו שאתמול הוא לא נשך, הוא מה? מה הוא אומר? כלב. אפשר לסמוך על כלב? אני יודע מה יהיה אותו מחר. כלב זה כלב. אפילו 100 פעמים הוא ימשיך לפחד. כי באינסטינקט של הבן אדם, כשהוא רואה כלב מאוים, בא ככה פעור פה לנשוך אותו, הבן אדם מפחד. רגע, תסביר לו, אבל מה אתה פחד? הרי 100 פעמים אתה ראית שהוא לא נשך אותך. מה אני יודע? אני סומך על כלב? אני יודע מה קורה בראש של הכלב? כל פעם אחד. מתי הוא יהיה רגוע? כשהכלב הזה יהיה קשור בשלשלת.
אם הכלב הזה קשור בשרשרת, שינבח שבוע שלם. זה לא מפחיד אותו. הוא גם יישב לידו, יקרא ספר, יקרא עיתון, יקרא משהו, שינבח, הוא קשור. עכשיו שימו לב, מה ההתמודדות שלנו, מה הקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו, ומה אנחנו באמת לא רוצים לעמוד במשימה. הקדוש ברוך הוא לא קושר את הכלב, לא קושר את הבעיות שלנו. הוא כל פעם מפעיל אותם עלינו מחדש, מבהיל אותנו כל פעם מחדש. ומה התפקיד שלנו? להתחזק בביטחון, שאם הקדוש ברוך הוא שמר עלינו אז, ישמור עלינו גם היום. אנחנו לא רוצים צורת חיים כזו. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, שם, תקשור את הבעיות, תקשור את המשרשרת, גמרנו. אני, אדם לא מוכן שכל חודש הוא מצפה לניסים, איך הוא יגמור את החודש, והנה קרה נס. או יופי, מזמור לתודה, נשמת כל חי. חודש הבא, עוד הפעם. הוא כולו מבוהל, איך אני אגמור את החודש. מגיע סוף החודש, ברוך השם, ניסים ונפלאות, מזמור לתודה, נשמת כל חי. בן אדם אומר, ריבונו של עולם, די כבר, אני נמאס לי מהחיים האלה. אני לא יכול לעמוד בחיים האלה, אני לא יכול. כל חודש, אתה לא שוכל אומר לו, לא. אתה כן תעמוד בזה. אתה תח... לטובתך, בצורת חיים כזו. שכל פעם... חלילה לנשוח, ואתה תתחזק. כאילו הוא קשור. הביטחון שלך בשם צריך להיות כאילו הוא קשור. למה? תלמד מהניסים, תראה, תפתח בי. כל כך הרבה ניסים היה לך, הקדוש ברוך הוא תמיד עזר לך. מי שעזר לך, הוא גם יעזור לך. זה מה שקרה פה במרגלים. זה בדיוק מה שקרה פה. באו המרגלים ואמרו לעם ישראל, מפחיד מאוד, פחד אימים. הם סוף סוף, הכנעני, העמלקי, יש שם נפילים וענקים, ומפחיד מאוד. מה הקדוש ברוך הוא דרש מהם? למה פחדתם? למה פחדתם? ראיתם את הניסים שעשיתי לכם. מה, אבל הכלב משוחרר, הכלב פתוח. תקשור אותו. לא, לא יקשור אותו. אני אשאיר את הכלב כמו שהוא. אלא מה? תאמינו בי שהוא לא ינשוך. וזה נקודת הוויכוח שלנו עם הקדוש ברוך הוא. זה נקודת העקשנות שלנו עם עצמנו, שרוצים את מה שאנחנו רוצים, והקדוש ברוך הוא דווקא רוצה לקדם אותנו. למה? הרי זה פשוט. אם הכלב קשור, מתי תלמד ביטחון בשם? איך תלמד ביטחון בשם כשהכלב קשור? אתה תלמד ביטחון? לעולם לא תפתח בשם. יופי, יש שרשרת, תפתח בשרשרת, לא בשם. מה עושה הקדוש ברוך הוא שתפתח בו? מביא עליך כלב משוחרר, לא קשור. כדי שאתה כל פעם תפתח בשם, שהשם יציל אותך כמו שיציל אותך מקודם ולא תפחד. וזה באמת מה ש... אם אתה, הקדוש ברוך הוא לא חסר לו כלבים, תעיל אותו, הוא יביא לך, יביא מישהו אחר. כלב ויהושע, מה אמרו לעם ישראל? אמרו לעם ישראל בדיוק את אותה תשובה. אתם צריכים ללמוד מהניסים שעברו. היו כל כך הרבה ניסים בעבר. הקדוש ברוך הוא הראה לנו ניסי מצרים, והקדוש ברוך הוא הבטיח לנו את ארץ ישראל. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא כאן עומד לעשות לכם ניסים. אתם חייבים להיות בטוחים שהקדוש ברוך הוא אמור לעשות לכם ניסים. לא ייתכן שהקדוש ברוך הוא מבטיח דבר ונותן נתונים שאי אפשר לעמוד בהם. כן, כמו שאומרת הגמרא, אומר לאישה, הרי את מקודשת לי על מנת שתעלי לרקיע. אתה מקדש אישה ואומר לה על מנת שתעלי לרקיע, אתה עושה צחוק ממנה. לא ייתכן שהקדוש ברוך הוא יגיד לנו, אני נותן לכם את ארץ ישראל על מנת שלא תפחדו, ואי אפשר בלי לפחד. באו יהושע וכלב, אמרו, מה הקדוש ברוך הוא עושה צחוק מהבטחה? מצד אחד הקדוש ברוך הוא מבטיח לנו את ארץ ישראל, ואתם באים ואומרים שלא נוכל לעמוד בסעיפים של הקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא עושה צחוק, חס ושלום. מצד אחד הוא מבטיח את ארץ ישראל, מצד שני הוא מעמיד נתונים שאי אפשר לעמוד בהם. יעלה על הדעת דבר כזה? אז יהושע וכלב כאן טענו דבר שכל יהודי צריך לטעון לעצמו. כל יהודי צריך בכל התמודדות לומר לעצמו. הרי הקדוש ברוך הוא כלל גדול, כמו שמובא בשומר אמונים, מביא את זה בפרק, במאמר הביטחון וההתחזקות, שם בפרק כ"א כמדומני, אומר כלל ידוע הוא, שאין הקדוש ברוך הוא מנסה לאדם ניסיון שהוא לא יכול לעמוד בו. זאת אומרת,
שאם הקדוש ברוך הוא מביא עליך ניסיון, אתה יכול לעמוד בו. עכשיו, מה בן אדם בא ואומר? אני לא יכול לעמוד בו. זה שקר. זה שקר. נכון, יכול להיות שזה יהיה כרוך בעליות וירידות, לא מהפעם הראשונה אתה תנצח. אדם לא יכול בפעם אחת להחליט שהוא מתגבר על איזה תאווה מסוימת. אדם לא יכול להחליט שבפעם אחת הוא מתגבר על איזה מידה רעה מסוימת. זה קשה. אבל אם יהיה לך את הרצון החזק והאמונה שבסופו של דבר אתה תנצח, אתה תנצח. זה מה שצריך, עקשנות וסבלנות. אמרנו, שני התנאים שאיתם האדם יכול להצליח בחיים הם עקשנות וסבלנות. עקשנות פירושו דבקות במטרה, לא עוזב את המטרה. סבלנות פירושו לאט לאט. אני יודע שעד שאני אגיע למטרה זה לא ילך לי חלק, יהיה הרבה עליות, מעידות, סבלנות. סבלנות. אבל העיקר שתישאר עקשנות להגיע למטרה. עקשנות זה גם בכלל בחיים. אדם שרוצה להצליח צריך להיות עקשן, ומצד שני סבלן. כי לא תמיד מה שאתה רוצה זה הולך, ואיך שאתה רוצה זה הולך. אבל אם אתה גם עקשן וגם סבלן, בסופו של דבר אתה תצליח, אתה תנצח. וזה גם מה שאומר הסבא מכלם, זה חסדיק לברכה. מביא ככה. או יחזקאל, גם יחזקאל לוינשטיין מביא ככה. בשם הסבא מכלם. אומר ככה, כתוב בפסוק, כי תצא למלחמה על אויביך. וראית סוס ורכב עם רב ממך. לא תירא מהם. אגב, הרבנו יונה מביא את הפסוק הזה, ואומר שהפסוק הזה לא נאמר רק על כי תצא במלחמה על אויביך. רק במלחמה, אלא כל אדם ואדם עם ההתמודדויות שלו בחיים. התורה מצווה אותנו כאן על מצוות הביטחון. כך מסביר רבנו יונה. שכאן התורה מצווה את היהודי על מצוות הביטחון שלא לפחד. אז אומר הפסוק, לא תירא מהם, כי השם אלוקיך עמך. מאיפה תשאב כוח? לא תירא מהם. מה זה לא תירא? יש פה עם רב ממך. סוס ורכב עם רב ממך. מאיפה תשאב כוח? כי השם אלוקיך עמך המעלך מארץ מצרים. תזכרו את העבר. תזכרו את העבר. תזכרו את ניסי השם. תזכרו את הכוח שהקדוש ברוך הוא שליט בבריאה. וגם אם אתה רואה כלב מאוים שמתנפל עליך, הוא לא, הוא קשור. אתה לא רואה את השרשרת, אבל הוא קשור בידיים של בורא עולם. לכן לא תראה, ובפרט שראית כל כך הרבה פעמים שהכלב הזה שבא מאוים עליך לא נגע בך לרעה, היה לך ללמוד לקח שהנה הוא קשור. גם אם אתה לא רואה את השרשרת במו עיניך, זה העבודה שלנו. לראות שהשרשרת היא בידיו של הקדוש ברוך הוא, וזה שרשרת הרבה הרבה יותר חזקה משרשרת שאנחנו מכירים. אז אומר הפסוק, אתם קרבים היום למלחמה על אויביכם, אל ירח לבבכם, אל תראו, אל תחפזו ואל תערצו מפניהם, כי השם אלוקיכם עמכם. מה אומר הפסוק? למה לא תערצו? כי השם אלוקיכם הולך עמכם, עם אויביכם להושיע אתכם. אומר הסבא מכלם, מה שואל על הפסוק הזה שאלה? הוא אומר, אני לא מובן. הפסוק אומר, אל תפחדו, אל תערצו, אל תחפזו מפניהם. למה? כי תהיו בטוחים. אני מבטיח לכם, השם אלוקיכם עמכם להושיע אתכם. אז לכאורה, מה אכפת לקדוש ברוך הוא אם נפחד? אם אנחנו כאן צמודים להבטחה שהשם אלוקיכם עמכם להושיע אתכם, אז מה אכפת לקדוש ברוך הוא אם כן לפחד? למה הוא מזהיר אותנו לא לפחד? שכן תפחד. נו, אז מה? אבל בסופו של דבר, השם אלוקיכם עמכם להושיע אתכם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הוא מחדד את זה יותר. הוא אומר, סימן שאם תפחדו, אז הוא לא יהיה איתכם. זאת אומרת, מה שהפסוק אומר, כי השם אלוקיכם עמכם, ההולך עמכם להושיע אתכם, זה בתנאי שלא תפחדו. הרב שאל, מה זה משנה תפחדו, לא תפחדו? השם אלוקיכם עמכם, הולך איתכם. אני לוקח אותך עליי, אתה כן מפחד. אבא לוקח את הילד שלו, על הכתף, עובר איתו נהר. כן מפחד, לא מפחד, בסוף הוא עובר את הנהר. לא, הקדוש ברוך הוא אומר לא. אם תפחד אני לא יעבור איתך את הנהר. זה בדיוק. אם תפחד, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא יעביר איתך את הנהר. זה לא הכוונה, תעבור איתי, אל תדאג, אתה איתי. תפחד, לא תפחד, לא אכפת לי, אני מעביר אותך. אני מבטיח לך שאני מעביר אותך. אך הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו את ארץ ישראל. ארץ זבת חלב ודבש. מה זה משנה, נפחד, לא נפחד? מה זה משנה אם המרגלים באו, הפחידו את עם ישראל, לא הפחידו. יש פה הבטחה, הבטחה, קיים את ההבטחה. הקדוש ברוך הוא אומר, לא, לא.
זה לא הבטחה בלי תנאי, זה הבטחה עם תנאי. אני לא אעשה ניסים למי שלא מכין כלים של ניסים. זה מאושר, הנס מאושר, אבל הביטחון שלך זה לבוא לקחת אותו. למה זה דומה? אבא מבטיח לילד, דוגמה שאמרנו קודם, אבא מבטיח לילד טיול. אומר לו, תשמע, אנחנו נעשה טיול, אנחנו הולך לאיזה גן יפה, איזה פארק יפה, יש שם כל מיני אטרקציות, דברים יפים מאוד. טוב, הולכים, הילד נותן לאבא שלו יד, אבל לפני הפארק יש איזה נהר לעבור אותו. הילד מפחד, רועד, מה יש פה מים, איך נעבור? אבא אומר לו, תן לי יד, אני נותן לך יד, תן לי יד ואנחנו נעבור. לא, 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 אני מפחד, מה הבעיה, המים פה, מזיזים אותו לימין, השמאלה. אין, הוא מקבל באינסטינקטים שלו, מקבל פחד ולא מסוגל. הוא אומר, אבא, אנחנו חוזרים הביתה, חוזרים הביתה. עכשיו, בעיה לאבא בקיום ההבטחה שלו? לא. אני עומד בהבטחה, יש לך בעיה? אתה לא רוצה לעבור איתי את הנהר? מה אני אעשה? אז זה בוא נחזור הביתה. זה לא שאני לא עומד בהבטחה. הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו את ארץ ישראל. עכשיו, הקדוש ברוך הוא אומר, אם תפחדו, לא תקבלו את ארץ ישראל. זה לא שהקדוש ברוך הוא לא עומד בהבטחה. זה לא שהקדוש ברוך הוא חוזר מההבטחה. הקדוש ברוך הוא הבטיח את ארץ ישראל, הבטיח. הקדוש ברוך הוא אומר, אם תפחדו, זה בעיה שלכם. אתם לא רוצים, אל תבואו, אל תכנסו. מה, מפחיד אתכם? שערו במדבר, שבו במדבר, 40 שנה, תתקעו פה, אם אתם מפחדים. אבל אני מצידי, עמדתי בהבטחה. זאת אומרת שהפחד שאדם מפחד ולא סומך על הקדוש ברוך הוא, הוא בעצם עוצר, הוא בעצמו, את לא שהקדוש ברוך הוא חוזר בו מהבטחתו, האדם הוא בעצמו עוצר את ההבטחה של הקדוש ברוך הוא. וזה מה שהוא אומר, כי השם אלוקיך אמר לך מארץ מצרים. ממשיך הרב ואומר, ביציאת מצרים הרי ראו והכירו שהשם יתברך הוא המנהיג והמשגיח, ומבלעדיו אין מאומה. וזה יסוד יציאת מצרים, שהקדוש ברוך הוא מחדש בטובו בכל יום. הסיפור של יציאת מצרים זה לא סיפור שהיה לשעתו, זה סיפור נצחי, שהקדוש ברוך הוא תמיד בא ועומד לצידו של הבן אדם. וזה מה שכתוב בדברי הימים. דברי הימים כתוב אצל יהושפט, אותו הלשון. יהושפט מלך יהודה יצא למלחמה. מה הוא אומר לעם שלו? אל תחתו מפני ההמון הרב הזה, כי לא לכם המלחמה, כי אם לאלוקים. התייצבו ועמדו וראו את ישועת השם עמכם. יהודה וירושלים אל תיראו ואל תחתו, מחר צאו לפניהם והשם עמכם. ואז מה כתוב? וישכימו בבוקר ויצאו למדבר תקוע, ובצאתם עמד יהושפט, ועוד פעם אמר להם, שמעוני יהודה ויושבי ירושלים, האמינו בשם אלוקיכם ותאמנו, האמינו בנביאיו ותצליחו. זאת אומרת, מצד אחד הקדוש ברוך הוא מבטיח להם ישועה, אבל מצד שני גם מה הוא דורש מהם? לא לפחד. מבטיח ישועה, אבל הקדוש ברוך הוא דורש דרישה. וזה מה שבעצם כאן טענו יהושע וכלב. יהושע וכלב טענו לעם ישראל טענה חזקה מאוד מאוד. אם הקדוש ברוך הוא הבטיח, סימן שאפשר לעמוד בתנאים שהקדוש ברוך הוא הציב לנו כתנאי לקיים את ההבטחה שלו. ואם התנאי שלו היה לא לפחד, סימן שאם אנחנו נחזק את עצמנו, נוכל לעמוד בתנאים. כי אם הקדוש ברוך הוא מציב תנאי שאי אפשר לעמוד בו, אז מלכתחיל ההבטחה היא חוכא ואטלולא, זה לא הבטחה בכלל. מה? אני לא מה? לא יפחד. תראה, להבטיח למישהו שלא יפחד. כן? כי הוא ברא אותך, אתה יכול להבטיח על בן אדם אחר. הקדוש ברוך הוא יודע שיש לנו את הכוחות האלה. ואם האדם באמת, תראה, זה לא שאדם, ודאי שבאינסטינקט של הבן אדם, תמיד בפחד, תמיד, זה עבודה. זה לא דבר שאדם יכול פתאום להחליט, אני לא מפחד ואני... אלא מה? זה עניין של עבודה, שאדם עובד על עצמו ומחזק את ביטחונו בשם, ויחזק דוד. כשדוד המלך, איך כתוב, ויחזק דוד את ליבו, ויחזק דוד את מאוד. מה היה שם כאשר צקלג, מה שקרה שם, שבאו ושבו, הוא יצא למלחמה, והשאיר בצקלג את האנשים, את הנשים ואת הילדים של כל ה... בסוף באו, לקחו את הנשים ולקחו את הילדים ואת כל הטף ואת כל... באו החיילים של דוד המלך, באו לעיר, אין כלום. לקחו את הנשים, לקחו את הילדים,
וכמעט רצו להרוג את דוד המלך. מה, איזה מחדל זה? באת, השארת בלי שומרים, בלי... ואז דוד המלך היה בצרה גדולה מאוד מאוד. ואז יחזק דוד את ליבו בשם מאוד, אומר הפסוק. ואת לחם ואלוקיו מאוד. ואז אמר, אני אלחם, חזק בחזרה בסוף את הנשים ואת הילדים. זאת אומרת, יש מצבים שבאמת האדם מאבד את ה... יעקב אבינו, כשברח מעשיו. ובא אליפז ולקח ממנו את הכל וכו' וכו'. ונשאר בלי כלום. יעקב אבינו באמת נשאר רק עם המקל שלו. מה הוא אמר? מה אנא מוביד סברי מן בריאי? חס ושלום, לית אנא מוביד סברי מן בריאי. כאן חז"ל גילו לנו שנכנס פה איזה הווה אמינא של תחושה של איזה ייאוש. ואז יעקב אבינו אמר, מה? אני מאבד את ביטחוני מהשם? חס ושלום, לא אאבד ביטחוני מהשם. זאת אומרת, גם כל צדיק וצדיק שבעולם שיהיה, תמיד יש לו מלחמה. אם אין מלחמה, זה לא נקרא שאתה עושה משהו בכלל. מלחמה פירושו שיש מחשבות של ייאוש, יש מחשבות של פחד, יש מחשבות שמרתיעות ונותנת לך לסגת אחור ולהתייאש. אבל אתה מפעיל את כוח האמונה בביטחון שלך להילחם נגד זה חזק. וזה דבר שאנחנו מצווים עליו. זה לא רק שזה ודאי טוב לשלווה של הבן אדם. האדם גם מצווה לעשות את זה. פה אנחנו רואים מה היה פשעם של המרגלים, איזה חטא נורא. א' כל, חשדו בקדוש ברוך הוא שהוא מציב תנאי שאי אפשר לעמוד בו. שנית, החלישו את כל עם ישראל בזה. נתנו לעם ישראל להיחלש בדבר הגדול הזה, זה החטאת הרבים. כמה אם כן נלמד, כמה חשוב כשאדם מחזק את השני באמונה, או חס ושלום מחליש אותו באמונה. כשאתה רואה בן אדם שאומר לך, אתה יודע מה, אני מאמין, אני מתחזק. זה נראה בעיניך רחוק מאוד, אתה לא הגעת לדרגה הזו. אז תגיד לו כל הכבוד, אשריך, תתחזק, השם יהיה בעזרך. אל תחליש אותו. אל תגיד לו, תשמע, אתה בוטח, אתה הולך על ניסים, אתה הולך על... אם בן אדם אומר לך, אני בוטח בשם, אני מאמין שהקדוש ברוך הוא יעזור לי, ואתה בא ואומר, אתה לא חי במציאות, אתה מחליש אותו. זה עוון המרגלים. זה בדיוק עוון המרגלים. לבוא ולהחליש בן אדם באמונה, זה עוון המרגלים. לכן כמה חמור. האדם צריך מאוד לדעת ולהבין שכל התפקיד שלנו זה איש את אחיו יעזור, אפילו שאתה לא בדרגה של החבר שלך. אתה יודע שבאמת הוא הולך על ביטחון בדבר שאתה לא היית מסוגל לעשות אותו. אבל אם אתה רואה שהחבר שלך הולך בדרך הזה, אדרבה, תעודד אותו. מה אמרו המרגלים, יהושע וכלב? חזקו את עם ישראל. מה אמרו? שר צילם מעליהם, והשם איתנו, אל תיראום, כי לחמנו הם. אומר רש"י, מה זה לחמנו הם? מה אומר רש"י? אתה יודע מה אומר רש"י? לחמנו הם. נאכל אותם כמו לחם. מה זה? איזה שפה זו? זה אני ברחוב שומע. איזה שפה זו? נאכל אותם כמו לחם. איזה לשון זה? חז"ל משתמשים בלשון הזה, נאכל אותם כמו לחם. מסביר רב רוחם אמיר, מסביר נפלא מאוד. הוא אומר לו, יש פה רעיון גדול של אמונה. הוא אומר, מה זה נאכלם כלחם? לחם, כשאדם אוכל, פעם ראית שהלחם מתנגד לבן אדם שילעס אותו? לא. אדם אוכל לחם, אז הלחם נכנע תחת השיניים של הבן אדם, והבן אדם טוחן את הלחם, והלחם לא נלחם עם הבן אדם לא לתת לו לטחון אותו. לחם זה לחם. מי אמר לי שיושע וכלב, אמרו לעם ישראל, אין לנו מה לפחד, נאכל אותם כמו לחם. אומר הרב, כשהקדוש ברוך הוא מסיר את השמירה, שר צילם מעליהם, שר השמירה מעליהם, הם כלבים בלי שיניים, אין להם כלום, אין מה לפחד מהם, ואנחנו נאכל אותם כמו לחם, הכוונה לא יש שום התנגדות. כשנראה באמת כך היה, בזמן שיהושע בא וכבש את ארץ ישראל 31 מלכים, שום התנגדות לא הייתה. בכל מקום אשר תדרוך כף רגליכם בו, לכם לתתיב. שום התנגדות. לחמנו הם, נאכלם כלחם, אין שום התנגדות. וזה מה שאמרו יהושע וכלב, אם הקדוש ברוך הוא חפץ בנו השם, והביא אותנו אל הארץ הזאת ונתנה לנו ארץ זבת חלב ודבש, אם הקדוש ברוך הוא חפץ בנו והבטיח לנו את הארץ, ודאי שנוכל גם לעמוד בתנאים שזה אמונה וביטחון כדי להיכנס לארץ. אך בהשם אל תמרודו, זה מרידה. ואתם אל תראו את עם הארץ, כי לחמנו הם, שר צילם. כל השמירה של הבן אדם, זה נקרא צילו.
איך אנחנו אומרים, יושב בסתר עליון, בצל שדי, התלונן. אומר להשם מחסי, ומצודתי. את המחסה של הקדוש ברוך הוא, זה שומר על הבן אדם, בצל כנפיך תסתירנו. אז שר צילם פירושו, השמירה של הקדוש ברוך הוא שרה מעליהם. ואם אין שמירה של הקדוש ברוך הוא עליהם, נפל השר שלהם, אין מה לפחד. עם כל מה שהם מאוימים בכוחות, ומאוימים בכל הנשק הכי משוכלל שיש, ועם כל שום דבר לא יכול לעמוד נגדנו, כי הקדוש ברוך הוא הסיר את צילם. איך אמר קין? אין גירשת אותי בגן עדן, אומר קין. והייתי נער ונד בארץ, כל מוציא ירגני, אם אתה הקדוש ברוך הוא מסיר את השמירה שלך מעליי, גמרנו, אני אבוד. וישם השם לקיינות. אומרים חז"ל, גמרא בשבת, תינוק חי, אין צריך לשומרו מן החולדה ומן העכברים. אפילו תינוק. אם הוא חי, עכבר וחולדה לא מתקרבים אליו. עוג מלך הבשן מת, צריך לשומרו מן החולדה ומן העכברים. זאת אומרת, כאדם מת, כשאין את השמירה של הקדוש ברוך הוא על האדם, גמרנו. הוא מופקר לכל הדברים הכי פשוטים, לאסונות שהם יכולים לבוא ברגע ממש. תודה רבה. כן. שהמרגלים אמרו, אלה שהיו בארץ ישראל, שהם, אם אנחנו היינו נראים קטנים ביניהם, לא זוכר את המחקרים. אגבים, כן. איך אתה יודע מה הם הרגישו? איך הם הרגישו? זה חז"ל, וכן היינו בעיניהם, כאן גילו לנו חז"ל סוד גדול. איך שאתה נראה בעיניך כלפי הבן אדם, ככה הוא רואה אותך. זה סוד פסיכולוגי גדול. כשאתה נראה, כשאתה מאבד את הביטחון העצמי שלך, ואתה נראה קטן בעיני הבעל הבית שלך, אז ככה הוא רואה אותך קטן. אם אתה תעמוד לפני הבעל הבית כגבר, אז הוא יראה אותך גבר. אבל אם אתה תעמוד לפניו כמו איזה נמלה, אז באמת הוא יסתכל עליך כמו נמלה. למדנו עוד דבר. תראו איך הקדוש ברוך הוא כאן אמר למרגלים דבר נורא. אמור עליהם, חי אני נאום השם, אם לא כאשר דיברתם באוזניי, כן אעשה לכם. מה רציתם? אמרו נשאר במדבר, ככה אני אעשה לכם. כל פגריכם וכולי וכולי וכולי. אומר רבי חזקאל לוי, חורץ את גורלו, זה מסוכן. למשל, יש אנשים שאומרים, אתה יודע, אני בחיים לא אתחתן. אני בחיים לא יהיה לי ילדים. כשאדם פותח את הפה וגוזר על עצמו מילים כאלה, יש את המושג של כאשר דיברתם באוזניי, כן אעשה לכם. יש מושג כזה שאם האדם חלילה מאבד את האמונה והביטחון שלו ואומר, לא, עזוב, בחיים לא יקרה. בחיים לא יהיה לי פרנסה. בחיים, מילים כאלה, כן, שאנשים זורקים מילים ככה בלי מחשבה. ומתייאשים מאמונתו וביטחנו של הקדוש ברוך הוא, וחס ושלום, האדם מסכן בזה את המזל שלו. לכן מאוד צריך להיזהר. אדם צריך, חז"ל אומרים במסכת ברכות, לעולם אל יפתח אדם את פיו לשטן. כי כשאדם פותח פה לרע, מה יש בזה? מה זה? מה העומק בדבר הזה? כשאדם פותח את פיו לשטן, פותח פיו לרעה, זאת אומרת שהוא יתייאש. זאת אומרת, זהו, פתח פיו לרעה, זאת אומרת שהוא כבר יתייאש מהטובה. והסיר את תקוותו מהקדוש ברוך הוא, אז חלילה יש מושג של כאשר דיברתם באוזניי, כך יעשה לכם. ולכן אדרבה, אדם צריך תמיד לדבר טוב, ותמיד לקוות לטוב. לא, יהיה טוב, בעזרת השם יהיה טוב, אני מאמין שיהיה טוב. הקדוש ברוך הוא עזר, יעזור, כמה שזה לא נראה, בסופו של דבר ככה יהיה, יהיה טוב וכולי. תראו את לשונו. הוא אומר ככה, אמור עליהם חי אני נאום השם, אם לא כאשר דיברתם באוזניי, כן יעשה לכם. מבואר שהעונש היה לישראל, כפי אשר דיברו באוזני השם. והיינו שהם פסקו לעצמם את עונשם. ומכיוון שכל ישראל שמעו את המרגלים, ביקשו לא לעלות לארץ ישראל. אמרו בוא נשאר במדבר. לכן הענישם השם באותו עונש, שביקשו לעצמם. ואמר להם, במדבר הזה יפלו פגריכם עד תום כל הדור. אומר רבי חזקאל לוינשטיין, עניין זהו יסוד גדול בהבנת דרכי שמיים. האדם עצמו פוסק את עונשו. וכפי רצונו, כך נעשית הנהגתו יתברך. אני אמרתי, אלוקים אתם, ובני עליון כולכם. אומר הרב, ניתן לאדם כוחות וגדלות. וכביכול, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה מקבל כוחות, אתה כאלוקים. אני אמרתי, אלוקים אתם. אני נותן לך כוח לבנות, ונותן לך כוח להרוס. זה תלוי בך.
ולא לבדו, לאדם יש משפט הבחירה להטות את עצמו ואת עולמו אל הצד אשר יחפוץ בו. כי כל יחיד קיבל כוחות להנהיג את עצמו ואת כל העולם, לאיזה צד שהוא רוצה, להחליש או לחזק. ומכיוון שהמרגלים פסקו לעצמם את עונשם, יעניש אותם הקדוש ברוך הוא כאשר פסקו. והוא אומר יותר מזה, ומשומח היא גם לא עילה תפילת משה רבנו עליו השלום. ואת כשאדם מאבד את ביטחונו, קשה מאוד גם להתפלל עליו. צריך להתפלל עליו שהשם ייתן לו אמונה. אבל שאדם בלי אמונה שיבשע, זה קשה מאוד. אם אתה רוצה לרחם על בן אדם, אז האופן של התפילה צריך להיות, תתפלל על הבן אדם שהשם ייתן לו אמונה וביטחון. כי עם אמונה וביטחון הוא יצא מהצרה שלו. אבל אם אדם נמצא במצב של ייאוש, קשה מאוד להרים אותו. נכון, מצד אחד הקדוש ברוך הוא לא בא בתרוניה עם בריאותיו, יכול להיות שאדם חס ושלום בא לידי ייאוש, מחמת כל מיני דברים קשים, שהקדוש ברוך הוא לא יכול, הקדוש ברוך הוא גם לא שופט אותו, שהקדוש ברוך הוא לא יכול, הקדוש ברוך הוא גם לא שופט אותו. אדם מאוד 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 ייזהר להוציא מהפה שלו מילים של ייאוש, מילים של חוסר תקווה, כמו שאנחנו לומדים פה במרגלים. המילים צריכים להיות, לחמנו הם, שר צילה מעליהם, השם איתנו, אל תיראום. זה גם באופן של לנצח, זה מאוד מאוד עוזר. כך מביא המסיעת ישרים, כשאדם מעורר את החיצוניות שלו, זה משפיע על הפנימיות. כשאדם מדבר דברים של אמונה ביטחון, זה מחזק את הנפש שלו. כשאדם מדבר דברים של ייאוש, זה מחליש את הנפש שלו. האדם יכול לחזק את הנפש שלו על ידי דברים טובים. אדם למשל נמצא לו עלינו בדיכאון, מצב, אז אם הוא יגיד העולם רע וכולם רעים ויהיה רע, בוודאי שהמילים האלה ישפיעו על הנפש עוד יותר ויחלישו לו את הנפש. אבל אם אדם, אמנם הוא מרגיש קשה, אבל הוא אומר ברוך השם הכל טוב וזה עולם יפה, תודה לקדוש ברוך הוא, הכל טוב. המילים האלה מאוד מאוד משפיעים להוציא את הבן אדם מהמצוקה והמועקה שהוא נמצא בה. כן, גם טוב, בסדר, מה מצוין, הוא אומר את האמת. לכן, כשאדם באמת, אבל מה, שיגיד את זה לא מתוך ייאוש, יגיד את זה מתוך תקווה, מתוך באמת, בסדר, כן, אבל יש אדם שאומר את זה מתוך, זהו, אמונו של עולם, זהו, אני מיואש. אדם צריך את זה מתוך תקווה, מתוך באמת אמון, אני מאמין שהשם יעזור לי. אבל רבותיי צריכים לדעת. אנחנו נפחד. אז מה עשינו? אנחנו צריכים להבין שאמונה, לא קונים אותה בלחיצת כפתור. אמונה צריך לעבוד עליה. זה סוגיה. זה צריך לעבוד על זה. אנשים באים... מה אתה מצפה לשמוע ממני? שבשנייה אחת אני בא ואבוא ואפתור לך את כל בעיות החיים שלך? אדם צריך להבין שיש דרך, קדוש ברוך הוא נתן דרך, לא קונים אותה בלחיצת כפתור. אדם צריך ללמוד חובת הלבבות, שער הביטחון, ללמוד בספר שומר אמונים, ענייני התחזקות ואמונה, ללמוד בכל מיני ספרים, לשמוע אמונה, לדבר אמונה, להתפלל הרבה לשם, להודות הרבה לקדוש ברוך הוא. זה עבודה. וכשאדם עובד הוא מפנים את זה. אבל אם אדם לא עובד, אדם ככה יושב, מחפש עצות ככה בזול ובקלות, זה עבודה קשה, זה עבודה של כל החיים. כי גם אנחנו רואים אדם עובד יום, עובד יומיים, פתאום עוד פעם ניסיון ועוד פעם ניסיון. זה עבודה מתמדת. והקדוש ברוך הוא ככה בכוונה עשה את הבן אדם, שאדם ישכח מהניסים, אדם ישכח ממה שהיה וכל פעם יעבוד מחדש. למה? כדי שיכניס את זה חזק, חזק, חזק בתוך הנשמה שלו. אם הקדוש ברוך הוא לא יביא לבן אדם אתגרים, הוא לא יכניס את האמונה בתוך הנשמה שלו. האתגרים הם זה ולכן הקדוש ברוך הוא משכיח מהבן אדם. הנה, אתמול היה לך נס, אתה צריך לעבוד על זה. אתמול היה נס, אבל זה לא באופן טבעי פועל על הבן אדם. בחיים הטבעיים שלנו יכול להיות שזה יפעל. כן, אדם רואה מניסיון א', ב', ג', אז הוא אומר, אם ככה זה יהיה גם ככה. אבל אתה רואה שבידי אמוני הביטחון זה לא עובד ככה, באופן טבעי. אם היה אתמול שלשום ככה, גם מחר יהיה ככה. אתה רואה שזה לא ככה. אתה רואה שאפילו 100 פעמים ראית ניסים, כל פעם אתה חרד מחדש, כל פעם אתה דואג מחדש, כל פעם אתה נבהל מחדש. כל כך הרבה ניסים ראית, כל פעם אתה מחדש, כאילו מה, חשך עליך עולמך מחדש, כאילו שום דבר לא קרה, כאילו זה פעם ראשונה. זה לא הגיוני. זה גם כן מפלאי השם, כדי שאדם כל פעם יעבוד מחדש ויתחן מחדש את הסוגיה ויעמול עליה מחדש, כי רק ככה זה נכנס אך בהשם אל תמרודו. מה זה אל תמרודו? יש באדם טבע של מרד.
באדם יש בו טבע של מרדנות, לא מקבל, זה לא נראה לו, זה לא ככה. אדם קשה לו מאוד לבטל את השכל שלו לשכל של הקדוש ברוך הוא. זה צריך לזה המון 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 עבודה. מדובר פה בעם שראה יציאת מצרים. מדובר פה בעם שיורד להם מן מן השמיים כל יום. מדובר פה בעם שרואים ענני כבוד. ענן השם יומם, עמוד האש לילה, ענני כבוד. רואים דברים נפלאים. אף על פי כן אתה רואה שכל פעם ניסיון מחדש, פחד מחדש, בעלה מחדש. כאילו ואתה עכשיו פעם ראשונה נולדת ואתה פעם ראשונה... מה? היום בכלל, היום, כמו שהוא אומר, היום, כמה אנחנו היום צריכים לשמוע על האמונה שלנו בקל וחומר. אם עם ישראל, ברוך הבא, אם עם ישראל במדבר היו כל כך בסכנה של אמונה עם כל הניסים שהיה להם, מה אנחנו נגיד היום? כן, היום תקשורת, עיתונים, כל מיני מכשירים, מלכות הרשעה, מלכות הרשעה הם הכי קשים. סוף סוף זה משפיע עלינו, הרברם נותנים עלינו הרבה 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 רוחות רעות וטומאה שמורידים בעולם. לכן השם מזכנו, צריך לזה הרבה תפילה והרבה תחנונים לקדוש ברוך הוא. אנחנו בעקבות משיחה, זה זמן קשה, הרבה הרבה נבואות יש לנו מרבותינו שתרד אפיקורסות גדולה בעולם בזמן הזה, וצריכים הרבה הרבה לשמור את עצמנו, להתנתק מהרחוב ולהתנתק מכל המקומות הזרים, ולהיות ספון רק בבית השם, לשמוע רק דברי אמונה, לא לשמוע דברים אחרים שזה מאוד מאוד מזיק. אני יודע אנשים שמאוד מאוד רגישים, ולפעמים מאיזה משפט אחד תפס להם בראש, שבועיים שלוש לא יוצא מהם. כמה, יש כאלה ש... ברוב העולם זה ככה. אפיקורסות, משכה אומרת הגמרא, מינות, משכה. כל דבר של מינות ואפיקורסות, זה מושך את העולם, זה נתפס חזק. האמונה, בקושי נתפסת, תוך שתי דקות בורחת, לצערנו. אפיקורסות, נתפסת, זה נתפס חזק. עד שזה יוצא מהבן אדם, שבועות. לכן הפתרון זה לשמור את עצמנו, לפלל להשם שיצילנו, השם יצילנו, אמן ואמן.